מה שקרה, אנחנו מחפשים את הפקות כבר איזה שבועיים ולא מוצאים אותם. מחפשים ולא מוצאים. הפכנו את כל האזור, לא רואים את הפקות האלה. חשבנו שופר שקרה להם משהו, מתו. מה מתברר? אנחנו רואים חור באורנגוטן אחרי הזכוכיות. מסתכלים, מציצים פנימה, רואים את הפקה. הפקה עברה מהבית שלה לאורנגוטן. ומה היא עושה באורנגוטן? אוכלת את כל השאריות של של האורנגוטן, שאריות האוכל. אז סוף סוף מצאנו את הפקה, למה? בעוד שבועיים אנחנו מגיעים לפקה הנקבה, ובשביל זה חיפשנו אותה. אז עכשיו האבדה נמצאה, הפקה חזרה לביתה. אז היא עשתה את כל הדרך פה כל מתחת. כל הדרך הזאת שאתה רואה מפה עד לשם, בערך 12 מטר, חפרה מנהרה, כוח הכבלה. ויצאה פה מאחור. ויצאה פה מאחורי השמשה. כן, מדהים. העולם התחתון, הפקות. העולם התחתון. משפט יפה, משפט לכתבה, נכון? פקות מהעולם התחתון. כן, פקות מהעולם התחתון.